יש לי את הטייץ האפור, שהוא ממש נוח, והוא גם איש, ואם בא לך... אני לא באמת צריכה טייץ. אז מה צריכה? אני רוצה לדבר איתך. על שון. מה איתו? למה את לא רוצה לדבר איתו? כי אני כל הזמן נדבקת אליו, ואני רק שואלת אותו שאלת על אבא שלו. והוא באמת מקסים עליי, אוקיי? והוא חמוד, והוא רק רוצה לעזור לי. ו... לא יודעת, אני פשוט מרגישה שאני מנצלת אותו, שאני תחמנית ואני מגעילה, ו... יכול להיות שאת מתחילה לפתח עליו רגשות? מה? לא, ממש לא, מה פתאום? ניקי... מה, את יכולה לספר לי, אני אמא שלך. אני ניסיתי, אוקיי? אני באמת ניסיתי שלא, אני מבטיחה לך, וגם... לא יודעת, זה פשוט קרה לי. אני כזאת לא יודעת. ממש לא, מה פתאום? מה פתאום? את בן אדם, זה יכול לקרות לכל אחד. כן, למה זה קרה לך? כן. כן. תקשיב. כשהייתי יותר צעירה, התחלתי לצאת עם איזה בחור חמוד מאוד. אחרי כמה פגישות בינינו, כבר הבנתי שאני מאוהבת בו מעל על הראש. אבל אז שלחו אותי למשימה סופר סודית של למעלה מחודש, אסור היה לי להיות בקשר עם אף אחד, וידעתי. ידעתי שזה עלול לסכן את הקשר עם הבחור הזה. אבל המשימה הייתה מאוד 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 חשובה לי. החלטתי ללכת אליה, למרות הכל. ומה עם הבחור? חיכה בסוף. טוב, את מכירה את אבא שלך. יש לו המון סבלנות. מה שאני אומרת, ניקי, זה שמה שאת מרגישה זה אנושי. אבל את צריכה להחליט. אני יודעת. אם את מחליטה להמשיך במשימה, שאני אצטרך לחכות. אני רוצה להמשיך במשימה. שוני יכול לחכות.